היי, טוב לראות אתכם שוב באקדמיה ב-120 שניות של Excellence Train. היום ארצה לדבר איתכם על מערכת המסחר, או יותר מדויק, איך בכלל ניגשים לדבר הזה. אז הכי חשוב זה קודם כל לנשום. כן, אני יודע. במבט ראשון היא נראית תמוסה ומבלבלת, ואתם בטח שואלים את עצמכם מאיפה בכלל מתחילים. בדיוק בשביל זה אני כאן. אני מבטיח לכם שעד סוף הסרטון הכל כבר יראה לכם ממש ברור. במערכת המסחר Ordernet Spark מבית Excellence Trade תמצאו את כל הכלים שיאפשרו לכם דריסת רגל פשוטה, נוחה וברורה בעולם של שוק ההון. תוכלו לנתח את השוק, לעקוב אחרי מניות וכמובן המטרה שלשמה אתם כאן, לסחור. בואו נתחיל מהבסיס. כשתפתחו את המערכת תראו מולכם בדף הבית כמה סרגלי כלים. הסרגל העליון יציג לכם את הנתונים של תיק ההשקעות שלכם, שווי נוכחי, רווח והפסד יומי, יתרה נוכחית ועוד. בסרגל נוסף תוכלו להעיף מבט על המניות הבולטות היום בשוק, בין אם הן רווחיות או מפסידות. תוכלו גם לעקוב אחרי מניות ספציפיות שמעניינות אתכם ואחרי המדדים השונים. בלשונית החשבון שלי, תוכלו לראות את ניירות הערך שקניתם ואת הרכב התיק לפי סוגי הניירות, וגם את התשואות היומיות או החודשיות. בחלונית יתרות בוקר, תוכלו לראות כמה הרווחתם וכמה הפסדתם בכל נייר. תוכלו גם לעקוב אחרי היסטוריות התנועות שלכם ולנתח אותן גם על גבי המערכת וגם באמצעות ייצור קובץ אקסל. בלשונית מידע שוק תוכלו לנתח את היסטוריית ניירות הערך שמעניינים אתכם בעזרת גרף תקופתי, גרף השפעתי בין ניירות ערך וגרף ניתוח טכני שמיועד לנסות ולצפות את ההתנהגות של ניירות הערך בעתיד. ועכשיו לחלק המעניין, שבעצם בשבילו אתם פה. קנייה ומכירה. אפשר לבצע פקודות קנייה ומכירה מכל מקום במערכת המסחר. למשל, תוכלו לחפש כל נייר ערך שמעניין אתכם בשדה החיפוש למעלה, וכשתמצאו אותו תוכלו ללחוץ על שליחת הוראה. בחלון החדש שיפתח תקבלו את כל נתוני השוק של הנייר שבחרתם. רוצים לקנות? ניחשתם נכון. לוחצים על קנייה. בוחרים את סוג ההוראה מתוך הרשימה, או את המוכרות שבהן, מרקט, קנייה במחיר השוק העכשווי, ולימיט, קנייה כשהנייר מגיע למחיר מסוים, ולמתקדמים, FOK, מימוש קנייה באופן מדויק, ו-IOC, קנייה באופן חלקי. על כל הפקודות האלו תוכלו ללמוד בהרחבה בפרק פקודות המסחר באקדמיה שלנו. אחרי שבחרנו את סוג ההוראה, נקיש את הכמות שנרצה לקנות ואת השער הרצוי לקנייה באגורות. נאשר את ההוראה, וזה הכל. מכאן נחכה שההוראה תתבצע. שימו לב שכל עוד הוראה לא התבצע, ואותה תוכלו לראות בלשונית החשבון שלי, תוכלו לבצע בה עדכונים או ביטול. מכל מקום במערכת המסחר, תוכלו לחוץ על גלגל השיניים שמופיע לצד כל נייר ערך, ולהגיע לחלון הקנייה והמחירה במרחק של קליק אחד. נו, אז איך אתם מרגישים עכשיו? פחות מבולבלים? טוב לשמוע. אני מבטיח לכם שאיתנו תלמדו את הדרך הכי טובה לדעת לאן הכסף שלכם הולך. אנחנו ב-Excellence Trade נהיה כאן כדי שתעשו את זה לא פחות ממצוין. נתראה בסרטון הבא.